ייחודים בשמאל. נכון. רצו שנדבר על ייחודים בשמאל. אוקיי, חברים, היי מאוד, למי שעוד לא מכיר, שיקו. שיקו טל. שיקו טל, מה העניין? או שכולם כבר יודעים ואין צורך לחזור. ברור, נכון. אתרה, ליושנה. נכון, נכון. אנשים יודעים כבר שאסתי זה לא רק שם. נכון. זה מותג. ברור. והדברים היחידים שאני רוצה לדבר עליהם עכשיו, זה המוצר שיש לי פה, רבותיי. אז בוא נעשה את זה מסודר. כן, שלום לאסתי, שיקו טל. מדובר באנבוקסינג מהנדירים ביותר שהשוק וכיוצא בזה, מן הכלל, אי פעם ראו. זה אנבוקסינג מסוג פינצטה חשמלית. הנה, הנה, אני מראה אותו לפניכם. יפה, קלה, אסרטיבית, ואחלה אחלה של מכשיר, כמו שאינכם לפניכם, במו עיניכם. אני לא רואה, אני תוכל רק להרים טיפה, אני לא רואה. נו, מה אתה רוצה, שאני אשים לך אותו על השולחן? כן. סמוך על מילה של אסתי. אסתי, האותיות באנגלית, לא השם של הבת. כן, כן, לא הבת, ברור, אסתי, כן. זה ראשי תיבות, כן, לבן. זה לא ראשי תיבות, זה מותג. אמרת. כמו שאתם מכירים אותי, ואין מי שלא מכיר, הייתי שחקן נבחרת, ברזיל, ארגנטינה. כן, וזה מוצר, אתה יכול להשתמש בו, ונשרף אתך קטיושה מהשיבר. מה זה אומר? אני לא הבנתי. קרדיט לאנג'י, אם אהבתם, זכויות יוצאים. מה, נשרף אתך קטיושה מהשיבר? תספרי לחברות, כי כיסא זה לא קיר. נכון, אבל עכשיו אתה אנג'י? אמדי. רגע, שנייה, לא, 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 בוא, בכל מקרה, אמרת, פינצטה חשמלית המוצר, נכון? הפינצטה חשמלית. הפינצטה הזו של חבלת, בלו אנרג'י, היא פצצה לגבה. אוקיי. גם עבדכם, לרגליכם, ניסה את המכשיר הזה על עצמי, על נשים, בני נוער, דברים, קיפולי נייר, והמכשיר הזה, הפינצטה, פשוט מקצצת לך את הפושפוש שבין הגבות. לא, לא, רגע, אבל בוא נימנע מהמילים האלה, זה מה שדיברנו אז גם. בלי קצוצים, בלי קיצוצים, פלנצ'ה. אה, זה פלנצ'ה. ככה, אני מפעיל את הפינצטה. אבל זה נראה כמו מכונת תספורת רגילה, זה לא בדיוק. ככה. זה מכונת תספורת ממש, כמו שאני מכיר. וזה, יש לה מנוע HD. וואו. זהב לבן. אני לא מבין למה צריך. קלאסית. רועשת, כמו סיגר ארלי דוידסון ככה טוב בלילה, לפני הסאונה, מאושנת. אתה עושה סאונה בלילה? ככה בערב, לרקף את האור. אמרת שהסאונה מאושנת? בציר 2021, דווארות, נכבט בשבת, היא מזן ניידות, יש לה מאפרה ניידת, אתם רואים פה ופה. למה? מה זה, מה כתבו שם? איפה? אתה קורא מהמכונה? אסתי, אתה מזכיר לי את עצמי כשהייתי אפס. מה? מילה של אביו לקסוס, אסתי הוא לא גבר. לא, מה זה, מה זה, מה זה? תשמע לי טוב, מר אביו לקסוס. איפה הוא קורא את זה? נשים מכל קצוות האוכלוסייה. כן. תשמע לי טוב, מתות על המג'יק של אסתי, קוראות לי חזי דין הישראלי. ברור. ובוא רק נאמר. כן, כן, כן. בבקשה, תגיד מה שאתה רוצה. כן, כן, לא, אולי עדיף שלא. בהיכרותי, אל תיכנס לסיפורים. נפלו כאפר לרגליי. לא, אל תפתח חוטנים עם אנשים. המון בני אדם. כן. שמשתייכות למין בת. בנות. כן, כן, בנות. נשים אוהבות בנים, שמורים, כן, נקיים, נכון. עם הניילון, באריזה של היצרן, כן. כמו המכשיר הזה, של חברת בלו, דגם מנופקצ'ר. מה? אל תחזור על המותג. בינלאומי, ואומר לך את זה מישהו שכבר עשה מערוף, והשתמש במכשיר, הנה, כיד המלך. מה אתה עושה איתו? לא, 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 לא. מדובר, וסליחה על השפה, בבקשה, בפינצטה לכל דבר של מה בכך. אסתי, ואני לא אפרט, כי אני לא אישה. טוב מאוד, אסתי, תודה, תודה רבה. יש לה ראשים מתחלפים, אתם רואים, אפשר לקדוח איתה בספוג. למה? למה צריך לקדוח בספוג? אפשר לצחצח איתה שיניים. כן. אתה יכול להשתמש כדי ללכוד נחשי גומי, הנה. אפשר לדוג איתה פירורי שטיח, אתם רואים? אז בילוי משפחתי, איכול, בית. אולי לא כדאי שתאכל את זה רק, אולי לא כדאי שתאכל את זה. שיקו, קום, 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 אתה לא תמיד, מה אתה עושה? מה אתה עושה? יש לך שימושים ואפילו יש לה ראש אחד, אכול שלוק טוק, ואני לא אשים אותו פה על השולחן, אבל בוא רק נאמר. תגיד. כן. בהיכרותי. כן. מה? לאן? שיקו? טוב, הלך. שיקו. שיקו? מה? היום מה שהולך זה סרטונים קצרים. קצר. טיק טוק, נותנים הולכים. זהו, ככה. מדהים. תודה לשיקוטל, אסתי. טוב. ואנג'י, ואמדי. טייכר זרחוביץ' עם שון ורון. נכון, נכון. תודה, אסתי, תודה רבה.